לי יש אמונה שכסף שלא מרוויחים ביושר ילך ממך ביחד עם חברים. זאת אומרת, לא רק שהוא לא יהיה שלך אף פעם, אתה גם לא תהנה ממנו ועוד תשלם עליו. אתמול עסקתי בהשוואת מחירים לגבי מקרן שאני רוצה לרכוש, ובאופן מפתיע אותו דגם בדיוק של מקרן היה בחנות בצורה זולה משמעותית מכל אחת אחרת. פניתי לאותה חברה, אמרתי אני מעוניין לרכוש, והמחיר היה זול משמעותית בכמעט 1,000 שקלים, תחום מרווח, בוא נגיד מחירים מאוד גדול, לא נהוג בתחום המקרנים. ואחרי שפניתי אומר לי כן בטח ונעשה לך את ההזמנה, ואז הוא חזר אליי מה שנקרא בבושת פנים, אומר תשמע, הייתה לנו טעות באתר ולמעשה זה לא המחיר, אנחנו טעינו, המחיר צריך להיות המחיר הנכון, מחיר של כמעט עוד 1,000 שקלים, ממש מתנצל, אני לא יכול לעשות לך את זה יותר זול, מראש אנחנו מתומחרים נמוך. אמרתי לו והתלוצצתי איתו, אמרתי, אתה יודע שלפי הגנת הצרכן ואתה אמור לתת לי את המחיר שראיתי. אני אומר, אני יודע, אני מה זה מתנצל אותי, אל תדאג. עצרתי אותו מיד, אמרתי, תקשיב, אני לא מאלה שיחייבו אותך למכור לי במחיר שרשום, כי אני מאמין בסחר הוגן ואני רוצה שתרוויח. הוא אומר, וואו, אין אנשים כמוך. והוא צודק, יש הרבה כמוני, ויש הרבה שגם הולכים ועושים לדוגמה תביעות ספאם כדי להתאשר. אם אתם בעלי עסקים, אתם בטוח מכירים את זה, כאלה שבמקום להתפרנס ביושר, מנסים לדוגמה להרוויח מהניסיונות של אחרים להתפרנס. אני לא מדבר על כאלה שהם ספאמרים במקצוע, ושולחים ובכוונה מעצבנים אותך ומזלזלים בבקשה שלך להסיר את עצמם. אבל לי בתור עסק יצא לי כמה פעמים לנסות להתפרנס ביושר, ובטעות ההודעה הגיעה למישהו אחר. ויש כאלה, אפילו עורכי דין, שבמקום לעסוק במקצוע שלהם ולהתפרנס ביושר, מה שהם עושים, הם פשוט עושים תביעות ספאם ומנסים לעשות השלמת הכנסה מזה. בעיניי זה כסף שבחיים לא יהיה לאף אחד. בדיוק מאותה סיבה, גם כשהגיע לי הכסף על המקרן, לא ביקשתי אותו. אני מעדיף שהבן אדם יתפרנס. אז חברים, לא לקחת כסף שלא שלכם, להחזיר את העודף אם טעו, לא לתבוע ספאם אנשים, ולא לנסות לקחת כסף שהוא לא שלכם, כי מה שבטוח, הוא לא יישאר אצלכם הרבה זמן. ביי ביי.